אני מאוד מאוד מתרגשת מכל החתונות שקורות בבסיסים וזה, אבל אני רוצה להזכיר את בעלי העסקים. בעלי העסקים שכרגע לא מתפרנסים, ובצדק, החתונות עוברות למקום אחרים, אבל תחשבו על ועל שוזרת הפרחים, וזה לא רק הם, העסקים בעוטף, העסקים בדרום, בצפון, חבר'ה שגויסו למילואים ויש להם עסקים חדשים, וזה לא קל. עכשיו אנחנו יודעים שיש צרות מאוד מאוד גדולות חוץ מזה, אבל בואו לא נשכח שגם הם צריכים להתפרנס, וצריך, המלחמה משנה מיינדסט, כלומר כל ההתנהגות הצרכנים משתנה, אנחנו פתאום צריכים להבין שעסק צריך להיות רלוונטי, לתת ערך למה שקורה, אם הוא לא ישתנה, אם הוא לא יתאים את עצמו למצב, הוא בעצם לא יצליח לקחת את המשבר הזה ולהפוך אותו להזדמנות, ואפשר לעשות את זה. יותר מזה, אנחנו, שכרגע ממשיכים לצרוך, זה הזמן שלנו לצרוך תוצרת ישראלית. נכון. בוודאי לעזור לחקלאות, אבל עם כל מה שקורה בסין, ואני הצרכנית המרכזית, אני בעצם מקלקלת את סין, כאילו סין קיימת אני מקווה ששרפת את אני רוצה להגיד לך, בחודש האחרון, קודם כל אני כמובן צורכת פחות, אבל מה שאני צורכת זה תוצרת ישראל. אני לא קונה, לא מזמינה יותר מהאתרים, כי אני מבינה כרגע שאנחנו, מדברים על התנדבות, אבל עכשיו אנחנו בשלב של העשייה. נכון. וזאת העשייה שלנו. העשייה שלנו זה לתמוך בעסקים האלה, ובשביל זה אנחנו כאן. נכון, צודקת ממש. את יודעת, חברה שאלה אותי לפני כמה ימים, אמרתי, תגידי, את יצא לך לקנות בגדים? אמרתי לה, לא. ממש לא, אמרתי לה, זה נראה לי כל כך לא רלוונטי, כל כך לא, להפך, אני כאילו... אבל באמת מה שאת אומרת, זאת נקודה מאוד חשובה, כי יש המון מעצבות ישראליות, ויש המון מהכל, כן, אני מסכימה איתך, כי צריך להבין שכולנו עכשיו צורכים פחות, גם בגלל שאנחנו רגע חוששים על המצב הכלכלי שלנו, בואו כולנו, כאילו, גם לנו יש עסקים, זה אחד, אבל אנחנו עדיין כן צורכים. כלומר, אנחנו עדיין כן מוציאים את הכסף שלנו על משהו, אז בואו נוציא את זה במקומות הנכונים. ממש, ובהחלט על דברים שמיוצרים כאן. מסכימה איתך לגמרי, צודקת.